בהקדמה אתם למעשה רושמים את מהות העבודה, מסגרת העבודה. אז כאן אתה מציג שבעבודה הזאת אני בחנתי את נושא היעילות האנרגטית בארגון כך וכך. במסגרת העבודה בחנתי את הדברים הבאים, ממש באופן כללי, וזה המקום בהקדמה לתת קרדיטים. כלומר, אם לצורך העניין היה מישהו שעזר לכם, מישהו שנתן לכם נתונים, מישהו שהנחה אתכם, אתם רוצים לחלוק לו איזשהו תודה, זה המקום בהקדמה. אוקיי? שוב פעם, לא בצורה מוגזמת, כדי שזה לא ייראה ככה קצת יותר מדי נפוח. הפרק הבא הוא פרק המבוא. אגב, שימו לב, כאן אתם רואים למעלה רשום תוכן ענייני. זה ראש פרק. שימו לב שכל הפרקים הבאים יהיו באותו גודל של אות. אגב, כל העבודה אנחנו עושים אותה בפונט אחד. פונט, אתם יודעים, יש במעבד תמלילים, יש כל מיני סגנונות כתיבה. יש דיוויד, יש מרים ויש... לא התכוונתי דווקא דיוויד שזה יהיה גבר, אבל בסדר. אז יש גם את מרים ויש גם אחרים ואחרות. אז אתם בוחרים איזשהו פונט ותישארו על אותו פונט. עכשיו, אם כתבתם את הכותרת של תוכן עניינים, העמוד הבא שיהיה, נאמר, ההקדמה, יופיע באותו גודל, באותו מקום. זאת אומרת, אם בחרתם לעשות אותו למעלה, באמצע, בגודל אות מסוים, נגיד 48, מודגש עם קו, אז כל ראשי הפרקים הבאים יהיו גם כן באמצע, בגודל 48, אות דיוויד, באמצע מודגש. אוקיי? שוב פעם, כדי לייצר איזושהי אחידות בעבודה. עכשיו, שימו לב, כל מה שכתבתי פה למטה לא מופיע בדף תוכן העניינים, הוא למעשה ההסבר של מה שמופיע. כלומר, אם אני עכשיו מקפל את זה בצורה כזאת, אז דף תוכן העניינים בעצם נראה בצורה כזאת. כל מה שמופיע למטה זה פשוט חסכנו נייר והשתמשנו במקום הזה. שימו לב שמול כל פרק, אם זה הקדמה, מבוא, פרק א', פרק ב', פרק ג', אני בהמשך רושם גם את מספר העמוד. מה שאומר שאנחנו גם מבצעים עימוד של העבודה. 1 מתוך 8. לא, את פשוט במעבד תמלילים בוורד, אתה מבקש ממנו לתת לך מספרי עמודים. בדרך כלל המקובל הוא שאנחנו שמים את מספר העמוד באמצע למטה. זאת פעם לא חייב, אם מישהו רוצה לשים את זה דווקא בצד שמאל או בצד ימין או למעלה, אין שום בעיה. בדרך כלל הנוח וכבר העין רגילה ללכת לאמצע העמוד למטה. שוב פעם, מי שלא בקיא במעבד תמלילים, כל ילד ידע מיד לעזור לכם בעניין הזה, זה ממש ממש לא מסובך. חבר'ה, אם משהו לא ברור, תעצרו אותי, בסדר? עכשיו, מה יש לנו במבוא? אמרנו, דיברנו על ההקדמה, עכשיו המבוא. המבוא כבר נותן הצגה יותר מפורטת של העבודה. אז בעבודה הזאת אני הולך לבחון את נושא היעילות האנרגטית באגף ב' בבית מלון כך וכך. באגף הזה יש לי צרכני חשמל כאלה וכאלה. מקורות האנרגיה שלי הם 1 או ש1, 2. רצוי גם שהעבודה תהיה טיפה מגוונת, זאת אומרת, אם לדוגמה יש לכם חדר עם דוד קיטור, או
יש לכם איזושהי מערכת שהיא מעבר למערכת של החשמל הרגילה, אז היה רצוי שגם תשלבו אותה בפנים כדי לעשות את העניין קצת יותר מגוון. אז כאמור אנחנו מתארים רקע כללי של המפעל או של הארגון או של מקום העבודה, מי הם צרכני האנרגיה ומה אני הולך לבחון שם, אוקיי? אני הולך לבחון את היעילות האנרגטית, אני הולך לבחון את היעילות האנרגטית בנושא של חיסכון במאור, בצרכני כוח, בצרכנים כאלה וצרכנים האחרים. וזהו. שוב פעם, המבוא גם כן לא צריך להיות יותר מאשר שליש עמוד, חצי עמוד, אין צורך להיכנס כאן לפירוט. שוב פעם, הכל תלוי במורכבות של העבודה שאתם מבצעים. כפי שאמרתי לכם, יש אנשים שבמסגרת הקורס הזה כבר ניצלו אותו כדי באמת לעשות עבודה מאוד מעמיקה לארגונים, ולכן גם קיבלנו לעתים עבודות יותר מפורטות. בדיוק בהקשר הזה, אם רוצים שזה יהיה משהו פרקטי, ובדרך כלל בדגמים של עבודות, יש את העניין הזה של סיכום והמלצות, או איזשהו סיכום מנהלים כבר בהתחלה. אז אין מניעה לחרוג מהפורמט לטובת משהו שהוא מתבקש. שמישהו בא ואתה רוצה שיהיה כבר דף של שורה תחתונה, אל תצלם אותי, אני מבקש שלא. בסדר גמור. אז אין סיבה לא לשים את זה שם עם טבלה, התייחסות נגיד לזמני החזר, חיסכון ושורה תחתונה. קודם כל זה ברור שזה צריך להופיע, אבל זה לא מופיע עדיין במבוא. זה מופיע אחר כך בעבודה עצמה, אבל בכל עבודה מדעית המבוא בעצם מציג איזושהי שאלה. זאת אומרת, אתה מציג משהו שבעצם, הרי לעבודה יש איזושהי מטרה, יש איזשהו ייעוד. המטרה היא לבחון ולהציע הצעות להתייעלות אנרגטית. אוקיי? אתה אומר באיזה דרך אתה תעשה את הדברים, עדיין אתה לא מציג נתונים. זאת אומרת, לא במבוא. המבוא הוא משהו שהוא כללי לגמרי, שהייתי אומר שהוא נותן את התמונה הכללית בלי להיכנס עדיין פנימה. הדבר שאתה הצגת, שאתה כבר מכניס טבלאות ומכניס נתונים... לא. אני סך הכל מכניס מאוד בקצרה. מעין... אם פה הסיכום וההמלצות, הוא בא בסוף, זה כמו מעין תקציר מנהלים כזה, שמישהו בא ויודע שהוא יכול להשיג חיסכון X בלי להיכנס לטבלאות, טבלאות וכל זה אחרי זה בהמשך. אם מה שאתה אומר מייצג בסופו של דבר איזה מין סימן שאלה, זה המקום. אוקיי, אין שום בעיה. עכשיו, ואז אנחנו נכנסים לפרקים. עכשיו תראו כאן, הפרקים שאתם רואים פה הם דוגמה, הם לא מחייבים, זאת אומרת, זה לא חייב להיות כך, זה יכול להיות בכל דרך אחרת שמייצג את הארגון שלכם. אז למשל כאן בפרק א' אני מכניס כבר איזשהו רקע כללי, שהרקע כללי כבר נכנס לפירוט. מה יש לי כאן? יש לי כאן כך וכך צרכני מאור, יש לי כך וכך צרכני כוח, יש לי מזגנים, יש לי ציוד כזה, יש לי ציוד אחר. זה פרק ראשון. הפרק השני מפרט את מקורות האנרגיה, אוקיי? מה הם מקורות האנרגיה שאנחנו שואבים? מחברת חשמל, מדוד, מאיזשהו גנרטור וכך הלאה. שוב פעם, זה במקרה הספציפי הזה. והפרק השלישי הוא בעצם מגיש הצעה לפעולות מתקנות. אוקיי, אז עכשיו אני... לא רואה איפה הדף הזה. של תוכן הענייני. אוקיי? סליחה. אוקיי. ואני מסתכל על הפרקים. ואז אני מציע הצעות לפעולות מתקנות. למשל, לדוגמה, אני עכשיו נמצא בבית מלון, וחבר'ה תסלחו לי, אני בור לגמרי, אבל יכול להיות שאתה מגלה שבעצם המערכת שלך היא
היא מערכת שבעצם אין בה שליטה מרכזית על צרכני התאורה. אז אני מציע לשים שם איזושהי מערכת של תנועה שיודעת לזהות מצב של חוסר תנועה באי זמן ולכבות את הצרכנים האלה והאלה. או איזשהו דבר אחר. יש לי שאלה. כן. האם לאחר שאנחנו מקבלים תעודת ממונה אנרגיה, אנחנו יכולים לקבל אישור מוסרי לשימור מים ומיכלים לצורך השקיה? אני ממש לא בקיא בזה, ואני גם לא, אני לא חושב שזה מתקשר לך. חיסכון במים. כן, אבל שוב פעם, אני לא מכיר את התקנות אולי של משרד הבריאות או של אחרים. זהו, היה פה הג'ינג'ה, זה אמר שיש תקנות של משרד הבריאות שאפשר לשים... תקראי אותה ותביני לבד. איפה אפשר למצוא אותם? כל מה שקשור למחזור מים מפורים. אבל זה לפרטי או למוסדות? מה הוא אמר? למוסדות בטח לא, זה פרוצדורה שלמה, זה ממש לא שייך עכשיו לסיפור. לא, אני עושה פרויקט על הג'קוזים. על החיסכון של מים של הג'קוזי, הולך 9,000 קוב בשבוע. 9,000 קוב? כמה? ובגינון הולך 5,000 קוב. ליטר. לא, בלי הלך. 9,000 קוב זה מפרץ אילת. 9,000 ליטר, סליחה, נכון, עוד שתקפים, נכון, סליחה. לא, זה כוס וחצי. עדיף לדבר. עכשיו, מערכת ההשקיה נותנת בשבוע 3,000. זה לא קשור. אל תקבלי תעודה של ממונה אנרגיה. מה תעשי עם זה? זה משהו אחר. לא, אני שואלת אם זה רלוונטי לעבודה או לא. אז אני באמת שלא יודע לתת לך את התשובה, ואני יכול לנסות שוב פעם לבדוק את זה, אבל אני חושב זה מידע שהוא בעצם קיים באינטרנט ואפשר לגלות אותו. אני על כל פנים לא יודע לתת לך את התשובה, אבל בואי ברשותך, בואי נמשיך עם הנושא של מבנה העבודה. סליחה רגע, עוד משהו מהותי כאן. הכותרת היא סקר אנרגיה. עכשיו, יש לא מעט חברות שעושות סקרי אנרגיה. זה הסמארט, נידן, כל איך קוראים להם, אלה שם בחדרה, וכן הלאה. עכשיו, סקר אנרגיה בהגדרה, במיוחד מול משרד התשתיות, לא כעבודת סיום. אז תסלח לי, יכול להיות שאני פה השתמשתי במונחים שלא הייתי צריך להשתמש בהם. לא, אז נעזוב את זה רגע. גם אם לא היה סקר אנרגיה. בסופו של דבר יש את המושג של סקר אנרגיה, ואני מתאר לעצמי שיש איזשהו, לאו דווקא שטנץ כתוב, אבל דברים מסוימים שסקר אנרגיה אמור לענות עליהם כסקר אנרגיה. זה המפגש האחרון של הקורס. קודם כל יש לכם שיעור בנושא. כן, אבל ביחס לעבודה עצמה, כי אנחנו הולכים להתחיל אותה לפני כן. כן, לפחות להתחיל את התהליך של איסוף החומר. אבל במידה באמת והשיעור הזה הוא רלוונטי לצורך כתיבת העבודה, בדיוק. אז אולי הסיום של העבודה והכנסת הנתונים והגיבוש שלהם תיקחו אותם לשלב יותר מאוחר. אבל לפחות כבר עכשיו אפשר להתחיל כמה תהליכים מקדימים. אגב, נושא של סקר אנרגיה... הוא במפגש האחרון, הוא אמור להיות במפגש האחרון של הקורס, אז אנחנו אולי נשנה את הסילבוס. אתה צודק, הנושא הזה נקרא עבודת גמר ולא סקר. ברור, אבל אני רוצה, אני בא לכאן... סקר יכול להיות משהו כזה. אז אני לא הבנתי מה אני צריכה לעשות. סקר אנרגיה מקיף את כל המידע שלמדתם בקורס. שנייה, אם אני נגיד בא ואני מעוניין לעשות, במקום חברה חיצונית, אני מעוניין לעשות את הסקר אנרגיה אצלי. אבל לא ביקשו ממך עבודת גמר. סופי, תשאיר רגע לסיים, בסדר? אז עכשיו הסקר עצמו כסקר אנרגיה, שהוא יהיה קביל, אז יש לו גם כן איזשהו סדר עבודה, יש דגשים שם, יש את כל הדברים האלה. אז בדיוק אגב העניין הזה, אני מציע שאם נוכל להקדים את הסיפור גם של הדבר הזה. עכשיו כשהנושא הזה עולה, אנחנו בהחלט נעשה פה בדיקה כדי קצת לשנות את זה, כדי שבאמת
העבודה תוכל להיות רלוונטית. תהיה לה תועלת... וגם לא להגיע למצב שמתחילים להכין את העבודה רק אחרי שהקורס הזה נגמר.